טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ונזמר לשמחה עליון. בואי להגיד בבוקר, בבוקר חסדך, אמונתך בלילות. להגיד בבוקר, בבוקר חסדך, אמונתך בלילות. טוב להודות להשם ולזמר לשמחה עליון. אני אגיד לכם שזה הסוד לראש חודש אדר. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. אז שאלנו פעם, איך אפשר להרבות בשמחה? אספר לכם סיפור נפלא ששמעתי מצדיק, אדם חכם ששמו היה רב נויח ויינברג זיכרונו לברכה. הוא סיפר סיפור. הוא אמר, לפני הרבה הרבה שנים בא לפניו אדם לתוך המשרד, היה שומר תורה מצוות, אדם נכנס למשרד של רב נוח, ורב נוח ראה שיש לו איזה הערת פנים, שמחה כזאת, שהיה כאן סיפור. וידע שיש כאן סיפור, אמרתי, שמע, יש לך כאן פנים כאלו שוחקות, פנים כאלו שמחות, תגיד לי מה הסוד, מה הסיפור, מאיפה קיבלת דבר כזה? אז האדם שנכנס למשרד של רב נוח אמר, תשמע, כשהייתי בן 10 שנים, קיבלתי מתנת שמחה. קיבלתי שמחה כמתנה, ואף פעם לא איבדתי את המתנה הזאת. רב נוח אמר, תגיד לי את הסיפור, תגיד לי. אמר לו ככה, תשמע, כשהייתי בן 10, נסעתי על אופניים, פתאום הגעתי למקום של מדרון, ראיתי שמסעית באה לפניי, ראיתי שאין לי שום סיכוי. ניסיתי לעקוף, אבל למעשה המסעית פגעה בי, ונזרקתי לרצפה, וראיתי שאני על הרצפה, ומחמת המכה שקיבלתי מהמסעית, הרגל שלי הייתה מנותקת. זאת אומרת, הייתי על הרצפה, זה היה אני, ולידי ראיתי את הרגל שלי. ובהתחלה חשבתי, מה יהיה? איך אני אוכל לחיות? ואז באותו רגע החלטתי, לא, זה לא יעצור את מה שאני צריך לעשות בעולם הזה. ואני אהיה שמח עם מה שיש לי. וזו הייתה החלטה כל כך חזקה, כשהייתי אז בן 10 שנים, אני זוכר, שכשבאתי, הביאו אותי לבית חולים. אז כמובן, ההורים הגיעו, הסתכלו עליי, הסתכלו על הרגל, אמרו, אוי, מה יהיה? מה אתה תעשה? מה יהיה איתך? אמרתי להורים, אני כבר יודע בדיוק מה יהיה. יהיה הכל בסדר, השאלה מה אתם תעשו. מה יהיה איתכם? איך אתם תסתדרו? זה היה מתנת השמחה שקיבלתי, ומאז בחיים שלי, לא משנה מה קורה, אני יודע שיסוד אחד, אם מתמקדים על מה שיש לנו, אנחנו שמחים. אם אנחנו נחשוב מה אין לנו, אין לנו את הרגל, אין לנו את הכסף, אין לנו את האישה, אין לנו את הילדים, אין לנו את זה, אין לנו את האופניים, אז אנחנו תמיד נהיה עצובים. וזה הכוונה, משנכנס אדר מרבים בשמחה. אם רוצים להיות שמח, רוצים להיות בשמחה, מהיום, ראש חודש אדר, עד פורים, כל לילה תשבו ותכתבו שני דברים שאתם מעריכים שיש לכם, ושאתם נותנים טובה ותודה לזה, אתם תראו שרמת השמחה שלהם תשתנה לגמרי. חודש שמח.